אמרתי לו לא פה. זה מיקרופון, זה הלילה, יום הפטירה של רבנו הארי. אין לנו חדה להבין לא את הדרגה של הארי ז"ל ולא את מה שהוא עשה בכלל ישראל. למעשה, מי שהכי שינה את כלל ישראל, שכמובן שינה לצד הטוב, קידם את כלל ישראל בדורות האחרונים, זה הארי ז"ל. רוב ראשי הדרכים שיש היום לעובדי השם בנו הרבה הרבה על דברי הארי ז"ל, נגיד הגר"א מווילנה. מי שמכיר את כתבי הגר"א בקבלה, כל דברי הגר"א בקבלה, הרוב, מבוסס הכל על כתבי הארי ז"ל. הדברים שהוא מסביר בעבודת השם, שראשם לקוח על פי דברי הארי ז"ל. רב חיים וולוז'ין זצ"ל מספר שכשהיו מדברים עם הגר"א על הארי ז"ל, הוא היה רועד מרוב הדרגה הנוראה של הארי ז"ל. כותב אבי מירתא כולי גופי, הבעל שם טוב זצ"ל, כל דבריו שורשם על פי כתבי הארי ז"ל. והארי ז"ל, רוב דבריו זה הכל פירושים לכוונתו של רב שמעון בר יוחאי בזוהר. אז אם אנחנו רוצים להתחיל קצת להבין, אז צריך לראות דבר ראשון מה שרב שמעון בר יוחאי סיפר על עצמו. כמובן שדברי רב שמעון בר יוחאי זה בקצרה, ולהבין אותם עמוק עמוק מאמצענו, אבל הקצת שאנחנו יכולים להבין. בזוהר, בפרשת האזינו, יש שם את ההידרא זוטא, ששם מסופר מה היה בזמן פטירתו של רב שמעון בר יוחאי, איך שכל הבית התמלא אש ומלאכים וגילוי שכינה שהיה שם ונשמות הצדיקים, וששם גילה הרב שמעון בר יוחאי סודות נוראים, גם סודות שבחייו מכמה סיבות הוא לא גילה אותם. אז כשהתחיל העניין שם כתוב שרב שמעון בר יוחאי אמר, כתוב שם כך: פתח רבי שמעון ואמר, אני לדודי ועלי תשוקתו, דכל יומין דהתקטרנה באי עלמא, בחד קטירה התקטרנה בי בקודש אבריחו, ובגין כן אשתא ועלי תשוקתו. פירוש הדברים, הוא הביא את הפסוק בשיר השירים, שכתוב שם בפסוק: אני לדודי, דודי זה השם יתברך, אני זה כנסת ישראל, כנסת ישראל אומרת אני לדודי ועלי תשוקתו. והוא מסביר, הוא פרש אני, הוא אמר את זה על עצמו, אומר שכל הימים שהוא היה רב שמעון בר יוחאי חי בעולם הזה, הוא היה קשור ומחובר רק להשם יתברך, ולכן עכשיו עליו תשוקתו של הקדוש ברוך הוא לתת לו את הגילויים הנוראים האלו ואת הסודות הנוראים האלו. זאת אומרת שהשורש של הכל מתחיל כמה האדם מחובר אך ורק להשם יתברך. הגר"א זצ"ל בביאור הגר"א לספר יצירה בפרק ראשון בדף י' כמדומני, טור ג' וד', הגר"א שם אומר שכל בריאת העולם כולו וכל בריאת האדם, הכל, התכלית של הכל זה דבר אחד: החיבור של הנשמות להשם יתברך. זה התכלית של הכל. אבל אם זה התכלית, אז זה צריך להיות כל הזמן. זה דבר קשה שאדם יצליח לחבר את עצמו כל הזמן להשם יתברך. אומר הגר"א, לצורך זה נתן השם יתברך את התורה לעם ישראל, שעל ידי התורה יש לנו כוח להתחבר יותר ויותר אל השם יתברך. אומר רב חיים ויטל זצ"ל בהקדמת ספר עץ חיים, שבתורה, כמו שבגוף של האדם יש גוף ויש נשמה, הנשמה זה הפנימיות של הגוף. אומר במקום אחר כותב המאחו, כמו שלגוף יש רמ"ח איברים ושסע גידים, גם לנשמה יש כך, אבל רוחניים, והם מתלבשים בתוך הגשמי. אומר המאחו שגם בתורה יש נשמת התורה, יש רוחניות פנימית של התורה. והוא אומר שאת הרוחניות הזאת בעולם הזה מי יכול להשיג? זה בעולם הבא. כתוב ומביא חז"ל בקהלת שכל תורה שלומדים כאן בעולם הזה זה הבל לפני תורתו של משיח. זאת אומרת שיבוא משיח, שאנחנו נהיה יותר מזוכחים, ההשגה תהיה בתורה הרבה הרבה יותר.
אפשר לראות קצת משל להבין את הדברים. יש חז"ל במדרש שמואל כתוב, חידה מביא את זה כמה פעמים כמדומני, כתוב על דוד המלך שכשהוא ברח משאול המלך אז הם ישבו בניות ברמה, ואומרת על זה הגמרא שמה העניין היות אצל רמה, שהיו יושבים ברמה, איפה שהמקום של שמואל, עוסקים בנויו של עולם, בהלכות בית המקדש. וכתוב בחז"ל שדוד המלך למד באותה שעה משמואל הנביא באותו לילה מה שתלמיד ותיק לא לומד במאה שנים. עשה חשבון מה זה מאה שנים, מאה שנים, כמה זה כפול מלילה אחד, זה פי אלפים רבים כפול מלילה אחד. אפשר, אז שואל, אומר החידה, איך זה? על ידי זיכוך החומר. כשהחומר מזדכך אז אפשר הכל, הכוח של הנשמה הוא כוח גדול מאוד מאוד. אז זה קצת מושג להבין מה זה תורה ברמות אחרות. זה רמות בכמות, שאנחנו אומרים מה שלא לומדים במאה שנה אפשר בלילה אחד. יש גם רמות באיכות, איכות יותר גבוהה של התורה, פנימיות יותר גבוהה של התורה. וזה למעשה הבסיס של תורת הקבלה. מה זה נוגע לנו למעשה? אנחנו צריכים לראות איך שכל המציאות שלנו בחיים, בחיים בכלל ובקשר לכל ענייני עבודת השם ולימוד תורה בפרט, שהכל יהיה יותר נשמתי, יותר רוחני, להבין את הרוחניות שלנו, שהכל יהיה יותר מתוך התקשרות להשם יתברך. כמו שאמר רב שמעון בר יוחאי, לא לצלם, לכל יומין דהתקטרנא בהאי עלמא בחד כתירא התקטרנא בקודשא בריך הוא. כל החיים שהיה קשור פה היה קשור רק קשר אחד אל השם יתברך. היה בירושלים צדיק גדול, קראו לו רב אברום אהרונוביץ', זיכרונו לברכה. יש עליו ספר תולדות חייו אברהם עבד השם. אז מסופר שם עליו שהוא כל הזמן, זה היה הפתגם הכי שגור, המאמר חז"ל הכי שגור על פיו, היה הדברים האלו של רבי שמעון בר יוחאי שציטטנו קודם מתחילת ההתרזותא. כי באמת זה השור של כל החיים כולם. אני מבקש לא לצלם, זה מפריע לי מאוד. הקשר הזה עם השם יתברך זה הבסיס שעליו עומד כל הבניין. כל אדם מרגיש קשור, אבל השאלה כמה הקשר הזה הוא באמת קשר פנימי, כמה הקשר הזה הוא באמת קשר עמוק, שבאמת זה תמצית החיים של הבן אדם. אנחנו נמצאים בימים של בין המצרים. זה לא סוד שדורות קודמים בימים האלו היו בוכים בבכיות נוראות שאי אפשר לתאר על חורבן בית המקדש. היום אנחנו פחות רואים את זה. למה? הכל תלוי כמה האדם, הנשמה זה החלק המרכזי שלו בחיים, והחיבור של הנשמה להשם יתברך זה תמצית החיים שלו. מי שבאמת זוכה לעורר את הנשמה שבתוכו, והקשר של הנשמה להשם יתברך זה תמצית החיים שלו, אז באמת הוא לא יכול לשאת את הצער של החורבן. הגר"א אומר בביאור הגר"א על ספר הדצניותא בליקוטים שבסוף הספר, הוא אומר, אדם חי מה זה? נשמה בתוך גוף. אבל זה לא רק נשמה בתוך גוף, למה? אדם מת, זה גוף בלי נשמה, זה לא רק שזה גוף בלי נשמה. הגוף כאבן שאין לה הופכים, לא יכול לעשות שום דבר. זאת אומרת, הנשמה לא רק נמצאת בגוף, הנשמה מחיה את הגוף. אומר הגר"א, השראת שכינה שיש מכוח בית המקדש, שהיה מכוח בית מקדש בנשמות של עם ישראל, זה מחיה את הנשמה. ובשעה שנחרב בית המקדש והיה סילוק שכינה, נהיה כמו מצב של מוות רחמנא ליצלן, השם ישמור. ואומר הגר"א שזה סוד הגלות. אומר, כמו שהנפטר רחמנא ליצלן, מה עושים? לקחו לבית קברות שלו מחוץ לעיר, כך לקחו את עם ישראל מחוץ לארץ ישראל. למה? כי אם ניטל החיות הזה, אז המקום שלהם לא היה בארץ ישראל. צריך להבין שמה שחסרנו בחורבן של בית המקדש זה הרבה מעבר למה שמבינים, זה הרבה מעבר למה שחושבים. הפסדנו גם, כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הפסדנו גם את המקדש וגם הרבה מה ושכנתי. ומי ש... באמת מנסה לעבוד את השם יתברך, רואה כמה זה קשה, כמה שמתאמצים, שוב צריך ושוב צריך. אז צריך לדעת שהרבה מהמפלות האלו זה בגלל שאין לנו את ההשראת שכינה של בית המקדש. ואם יאמר אדם, הרי גם בזמן שהיה בית המקדש אנחנו רואים בנביא שהיה הרבה שנכשלו, היה הרבה שנפלו, זה נכון, אבל מי שרצה באמת להתקרב להשם,
יכל להתקרב להשם. העניין הזה שיש לנו כיום, שאפילו כשאדם רוצה, כמה זה כל כך קשה, כמה זה כל כך כל הקשיים שיש, זה התוצאה של הסילוק שכינה הזה. ועל זה אנחנו צריכים לקונן ולבכות בכל ליבנו. ועל ידי הבחיות האלו, על ידי התחנונים האלו, שני דברים. דבר ראשון, זה עוזר לקרב, כל תפילה משהו מקרבת את הגאולה. אבל מלבד זה, כל האורות שהסתלקו, הם לא התבטלו, הם רק, כתוב גלתה שכינה, עלתה שכינה, אבל לא שהם בטלו, הם קיימים. וכשאדם מתחנן להשם יתברך על זה, אז על ידי זה הוא מקבל חלק מזה, הוא מתחבר אל האורות האלו, ואז כבר עכשיו יש לו מצב יותר מתוקן מבחינה רוחנית. ואי אפשר לתאר עד כמה כל הבדל קטן בהשראת שכינה זה משהו אחר לגמרי בכל החיים כולם. נראה בדברי הגר"א בביאור הגל תיקוני זוהר, שאם כתוב הגמרא אומרת במסכת ראש השנה בסוף פרק ראשון, שיש 50 שערי בינה בעולם, ומשה רבנו זכה ל-49 מתוכם. זאת אומרת, זה השגות שעל ידיהם הוא נהיה יותר קרוב להשם יתברך. נראה שם בדברי הגר"א, שמשה רבנו היה זוכה לשער ה-50, לא היו נשברים הלוחות, ולא היה נחרב בית המקדש. משה רבנו הוא אדם אחד, אבל הוא אדם שורשי בעם ישראל. אם הוא היה זוכה להיות יותר קרוב להשם יתברך, אז כבר הכל היה אחרת. כל עוד משהו של קרבת השם, עד איפה זה מועיל. ולצד שני, רחמנא ליצלן, כל משהו, זה רדש ואומרים, משה רבנו, זה האדם, זה מבחר הבריאה, לא היה מי שעזר לעם ישראל מעולם כמוהו. אבל זה, אם היה זוכה יותר, אז היינו זוכים כל עם ישראל יותר מה היה זוכה יותר בהשגה? אז כבר כל עם ישראל היה זוכה יותר, לא היה לנו לא הגלויות ולא החורבנים וכו' וכו'. ועוד כתוב בביאור הגר"א לתיקוני זוהר דבר נורא. אומר הגר"א, דבר ממש פחד אימים. אומר הגר"א ככה, לפני חטא עץ הדעת לא היה גזירה של מיטה בעולם. על ידי חטא עץ הדעת נכנס מיטה בעולם. בשעת כתוב בחז"ל שבשעת מתן תורה בטלה מהם הגזירה של מיטה, כי פסקה הזוהמה של עץ הדעת. ואחרי זה על ידי חטא העגל חזר רחמנא ליצלן גזירת מיטה לעולם. אומר הגר"א שמשה רבנו, כתוב שכשהוא נולד ראתה אותו אמו כי טוב. מה זה כי טוב? אומר הגר"א, זה להפוקים מעץ הדעת טוב ורע, היה רק טוב, לא היה רע. אז אומר הגר"א שמשה רבנו לא היה צריך למות, ואחרי זה היה בגלל העניין של מי מריבה, אז לא זכינו. אבל אומר הגר"א, אף על פי שכך היה, אבל היה זמן שבטל ממנו המעלה הזאת. על ידי מה? הרי האמא שלו שמה אותו ביאור בשביל להציל אותו מהמוות של הגזירה של המצרים, ובת פרעה, בתיה בת פרעה, הצילה אותו, והיא זכתה על ידי איזה זכות גדולה. כתוב במסכת ערך זוטה שאחד מהבערך 10 אנשים בעולם שנכנסו בחיים לגן עדן, איך היא זכתה לכזה דבר? על ידי שהיא הצילה את משה רבנו. אומר הגר"א, אבל מה זה הצילה? אז כשהיא פתחה לראות את זה, אז היא נגעה בו רגע. אומר הגר"א, מהנגיעה הזאת נכנס רחמנא ליצלן איזה זוהמה לפי דרכו, דרגתו בדקות ממשה רבנו. אומר, ומתי משה רבנו זכה להתפטר מזה? רק במעמד של הסנה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום שאתה עומד עליו אדמת קודש הוא, אז משה רבנו התפטר מהזוהמה הזאת. ולכמה היה אז משה רבנו? דובר בתורה שהיה בן 80 בערך, כשהוא עמד לפני פרעה כתוב שהיה בן 80, זה היה סמוך לזה, בערך בן 80 הוא היה. וצריך להבין, שעה אחת של משה רבנו זה יותר ממה שאנחנו יודעים לעשות כל החיים. 80 שנה לקח למשה רבנו להתפטר מזוהמה כזאת שבתיה בת פרעה נגעה בו. בן כמה הוא היה? היה בן חודשים אחדים. ונגעה בו להצלת נפשות לרגע אחד. ועם כל זה, המשהו זוהמה הזה. ואומר הגר"א, אם חושבים שמדובר על זוהמה קטנה, אומר הגר"א, אלמלא שהוא התפטר מזה, זה היה גורם לו למות, הזוהמה הזאת. ולחזור כמו עץ חטא עץ הדת זה. רק אחרי זה, על ידי זה התבטל, ואחר כך היה על ידי מי מריבה.
אז מה רואים מכאן? כמה כל נגיעה ברע, כל משהו שלא בשיא הקדושה שהתורה רוצה, כמה הפגם שלו. מצד אחד אנחנו רואים כל עלייה רוחנית עד איפה מועילה, שמשה רבנו עם כל פסגת העליות שזכה מה שלא זכה שום אדם בעולם מיום בריאת העולם, לא היה כזה דבר. וזכה, הוא הוריד לנו תורה מהשמיים והכל, אבל אם היה זוכה עוד יותר, לא היה לנו לא חורבנים ולא גלות וכו' וכו'. ומצד שני, נשמה כזאת קדושה, משהו של נגיעה ברע, רחמנא ליצלן 80 שנה לקחת להתפטר מזה. אנחנו רואים עד כמה הדברים חריפים לכל צד, עד כמה האחריות שמוטלת עלינו היא הרבה הרבה יותר ממה שחושבים. שמעתי פעם בשם רבה ומקוטר זצל משל על זה, זה כמו אדם שנמצא בחדר בקרה של טילים, הוא לוחץ על כמה כפתורים, אף הוא טילים ישמידו את כל הצבא של האויב, או חס וחלילה לצד שני, הוא לוחץ על כפתורים לא נכונים, ובמקום שלו השם ישמור מה קרה. באים אחר כך לתת לו על זה פרס או ההפך עונש לפי מה שהוא עשה. מה זה פה בית משוגעים? אדם לחץ על כפתורים, רוצים לתת לו מאסר עולם? או אדם לחץ על כפתורים, רוצים לתת לו מיליארד דולר? אומרים, מה אתה חושב סתם כפתורים? זה כפתורים שתכנתו אותם במשך שנים, שכל לחיצה הכי קטנה אין לך מושג מה עושה. אומר אותו דבר בתורה ובמצוות. יש בו שרב חיים ולא נזצל בספר נפש החיים אומר, מלבד העולם שלנו יש מיליארדי עולמות עליונים, שהעולמות האלו הכל תלוי במידה גדולה, הרבה מזה תלוי מה עם ישראל עושים כאן בעולם הזה. כל מצווה ומצווה שעושים, כל רגע שלומדים תורה, זה משפיע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בדברו. כל רגע שלומדים תורה, כל מצווה שעושים, זה עושה תיקונים נוראים בעולמות העליונים, ועל ידי זה יורד שפע של ברכה לעם ישראל, לכל העולם כולו. ולצד שני, חס וחלילה בעבירה, גם בעולמות העליונים עם התוצאות של זה. ואומר רב חיים ולא נזצל שכשאדם יבוא למעלה אחרי 120, מתחשמלים איתו על זה. אדם יבוא אחרי 120, יגידו לו עכשיו, נותנים לו שכר על שהוא הציל עשרות נפשות בקריית שמונה, הציל אותם מאיזה תאולת דרכים שאוטובוס לא יתהפך. אומר, אני דבר ראשון אף פעם בחיים לא הייתי בקריית שמונה, ודבר שני אני לא יודע איך לסדר שאוטובוס לא יתהפך. אומרים לו, לא, היה איזה לילה שלמדת ככה משהו חזק, משהו טוב, בזכות זה הם ניצלו, נותנים לו על זה שכר. או אחד בא ובאים נותנים לו עונש על איזה מישהו שנהרג בוונצואלה. אומר, אני אפילו לא יודע איפה זה נמצא בגלובוס, מה אתה רוצה ממני? אומרים לו, לא, איזה פעם הוא נכשל בעבירה והשם ישמור מה קרה מזה. אדם לא יכול לדעת עד אחד התוצאות של מה שהוא עושה מגיעים, ויש לנו אחריות גדולה. אז לכן אנחנו צריכים להבין שהתפקיד שלנו יומם ולילה הוא לחשוב איך אני יכול הכי בשלמות לעשות את רצון השם יתברך. אדם קם בבוקר לחשוב איך אני יכול היום הזה כמה שיותר להתקרב להשם ברך. אדם הולך לישון בלילה לחשוב האם היום הזה התקרבתי להשם ברך חזק שאני יכולתי. אם כן, אז טוב, אם לא, איך אני מתקן את זה למחרת. יש לנו 168 שעות כל שבוע, 7 פעמים 24. אדם צריך לעשות חשבון הנפש עם עצמו, כמה מתוך זה באמת אני נותן להשם ברך, לתורה הקדושה, ולא להרפות מהחשבון הזה. כל הזמן לחשוב האם אני יכול עוד שעות להוסיף, האם אני יכול עוד דקות להוסיף, כל משהו שאפשר להוסיף. כל אדם על עצמו, אחר כך לחשוב אם אני יכול את האחרים כמה שיותר לסייע, אם זה על משפחתו, אם זה על ידידים, מכירים, קרובים, כמה שיותר להיות כולם קרובים להשם ברך. כל אחד כפי יכולתו, כפי עניינו, השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה. השם יעזור שנזכה כולנו בניין תלמידה שברבי אמנו אמן, בעת משיח צדקיון מרבי אמנו אמן.